הפודקאסט, מה דעתנו על מתי להשמיד את הארפדית? מתי לרשום ביומן? כזה, הפורוס פותח את היומן כזה, I would like to pencil a scene for a vampire vanquishing, how about next Tuesday? מדיס. לא היית רוצה קודם להשיג את הקסם הזה של ארנב הלבן, לבנות את ה... לא, אני לא יכול, אני לא פותח את הכספת בזמן שיש ארפדית נוראית שיכולה לתקוף לי את הגב באותה קומה. היא נשלטת בידי תלמידה של אליסטר, הכל בסדר. לא שבוע הבא, אני בעד שזה יהיה השבוע, אני פשוט ננסה להבין מתי. רגנר כבר הכין היום קסמים, אז אולי נעשה גיחה כזאת כזה, אנחנו עושים גיחה כזה לזה, נבדוק את הקומה 19, נראה מה מעניין שם, ואז מחר אולי בבוקר נבוא ו... קרה, היינו בדרך למעלה, אולי נטפל בבעיה של שיר, היא תהיה חזקה יותר, נוכל לחזור למטה. בשביל לטפל בשיר צריך שנים. לא, לא הבעיה הזאת, התכוונתי לבעיה של השנה. אתה בוא נגיד אופטימי, אתה מאמין שניתן לטפל בבעיה של שיר. אני מאמין שניתן לטפל בהכל. השאלה באיזה דרך. אם זה לא, אם אתה לא מצליח לטפל בבעיה, תרביס חזק יותר. כנראה. לא, יש לו תקווה. עוד לא עבדה תקוותנו, את אומרת. כן, יש לה פוטנציאל, אפשר לטפל בה. אוקיי. שרקדור מתייאש, עוד שנייה קם ועולה. שב שם. כן. אפילו קלריק צריך לדעת מתי... enough is enough. כן. מתי יש חומר שהוא unsolvable. ו-unsolvable, שלא ניתן להציל אותו. שלא ניתן להמיס אותו? כן, בדיוק. לא! גם. טוב, אז בפרקים הקודמים, אילם... אוקיי, אני אשלח לכם את... אתה מושתק, לא שומעים אותך. וזה למה לא שמעתם את כל מה שאמרתי עד עכשיו. נכון. פעמים הקודמות, אחרי שדיברנו עם הארפדית הנחמדה, ואמר לה, טוב, יאללה, אין לנו כוח. ביי. נפרעי בשמחות. החלטנו, הגענו לעניין של הפסקת אש, שאנחנו לא חוזרים לאזור שלה בקומה. היא לא תוקפת אותנו, אנחנו לא תוקפים אותה. ו... ושמחות זה המוות של אמו ההההה, כמו שאמרוס כותב. אמר, טוב, מה נעשה? נרד או נעלה? לעלות יש בעיה, אז אולי נרד. ואז ראינו את השער של הצרכה. עם הסיילנס, וניסינו להשתמש בזה. רגנר הטיל לנו לחש סיילנס, זמן ששיר צרכה. השער נפתח. הגיע ג'זירה לדבר עם אברוס, קלטה שאין קול, חזרה, עברנו דרך השער, ובצד השני גילינו את עצמנו בקומה השישית, תוך כדי ששיר בטעות עדיין ממשיכה לצעוק. אוקיי, לא עשיתי זה... עבר לידינו, עצרנו. היינו גמד, והוא אמר לנו... כאילו גמד פשוט איש גמד עובד. סליחה, אדוני, איך קוראים לך? שנייה, I need to check my GM vision. אוקיי. אתה שואל אותי על שמות ודברים. וואי. סל וג'בל, התכוונת. שמות זה דבר חשוב. סולי רבו. שמך ומה שם כל הקרובים שלך. אני יכול להוציא את זה, השאלה אם אתה רוצה את כל זה. בא לי להגיד שכן. איך אמרת קוראים לאימא שלך? תגיד, אני לא מכיר את אימא שלך, איך קוראים לה?
אה לא, אז אולי זה את אחותך, מה יש מה? אוקיי. כן, אנחנו מתכוונים פרגה שלישית. לא עשיתי את זה עד עכשיו, כי לא הייתי בטוח שזה יעבוד, אבל, וגם המפה הזאת השתנתה הרבה, אבל לפחות אנחנו פה בשביל המבנה הכללי של קומה 6. אני רגע, אני פותח משהו. אני פותח כמה דברים. שהגופות כבר לא שם. כן, אז אנחנו נסתכל על קומה 6, אבל אנחנו אכפת לי רק מהמבנה של המקום פה, וזהו. ואת איך... הקירות עדיין שם. כן, הקיר, החדר הזה... עדיין שומעים מוזיקה? כי אני לא בטוח שאני שומע. בוא נשים סרין, כי סרין זה נחמד. כן, יש לי כמה פלייליסט, אז זה אמור להיות הרגוע ונחמד. יש איזה גז רעי, לא אוקיי. לא סרין? אוקיי. כן, החדר הזה ש... עבדתם בו כבר כמה פעמים. וואי. אתם יוצאים מהצד הזה. אז כן, כשאתם יוצאים לתוך החדר, והחדר הזה נקי, הגופות כבר לא שם, לא נקי כאילו עברה פה ג'לטינס קיוב, אבל יחסית נקי. כאילו עברה פה מנקה? כן, כאילו אנשים שאשכרה חיים פה ודואגים לדברים. כמובן השער עושה כזה קול של... כשהוא נפתח ונסגר. ואז מגיע גמד אחד עם קליפבורד ביד ומסתכל עליכם, מגיע ממש כשהשער נסגר מאחוריכם, כששיר נכנסת אחרונה כזה האם אני מזהה את הגמד הזה? לא. אוקיי, יש לו סמלים, דברים, סמלים בהקדם שלו. הוא לבוש בבגדים יחסית פשוטים, יש לו וסט כזה נחמד, ובאמת על הווסט יש באמת סמל של הר עם שלוש פסגות ואבן גדולה במרכז שלו. מה זה הסמל הזה? אני יודע. אם אתה לא זוכר, גלגל היסטוריה. או, נהדר. אני לא בטוח מה זה בדיוק. אני מנחש, אבל אני מעדיף לגלגל היסטוריה. בטח. שבע מספיק? בטח, זה הסמל של הרס מלרקין, אתם ראיתי אותו פה כמה וכמה פעמים. אוקיי. כאילו, ראית את זה על... זה של הרס מלרקין, לא של הר תחתית. כן. זה של הבית. כן. אז כן, אתם נכנסים פה והוא כנראה בעקבות הרעש בא ומסתכל לכיוונכם, והוא... אפילו יותר טוב. הוא בא, הוא נכנס, הוא רואה אתכם, רואה את השער נסגר, נראה כאילו סוקר אתכם אחד אחרי השני מלמעלה למטה כזה מדפדף קצת בקליפבורד שלו ואז נראה כאילו שולף משהו שנפתח לגדול יותר מסתכל ומשווה אז הוא סק לאחור שמישהו יגיד למלכה יש פה אורחים אני מקווה שאנחנו ברשימה הייתי מקווה לפחות אתם כן, הרובוט הגדול לא מוכר. הרובוט הוא איתי. תיפגשו את הרובוט. לפחות שהוא לא היה רובוט. אני חושב שהיא לא פגשה, היא פגשה אותו לא כשהוא היה לא רובוט, לא? נכון, את סם כשהוא היה סם. סם בצלילום. לא כשהוא היה בשם המוזר של הרובוט שרן סם ולאף אחד לא אכפת, אז אנחנו ממשיכים לקרוא לו סם. תגידו לה שהרובוט הוא סם. היא מכירה אותו. אם היא תזוכרת, איך שזה סגר. טוב, כזה כותב משהו בצד. סם, אוקיי. וסוגר. איך אמרנו שקוראים לגמד הזה? אמרנו, כי לא שאלנו את השם שלו. שלך, אדוני, איך קוראים לך? אנחנו גם צריכים לדעת מי יפנה אותנו. למה description is not a valued command? הוא חסר תיאור. אין מפלצת חזקה יותר ממפלצת חסרת תיאור. אלא, תדעי שדוטרה הייתה מותק, ואני עדיין זוכר אותה. אם נדקור אותו, האם הוא ידמם? זה עובד? סוג של עובד.
השם שלי ירמור, ירמור המברמנטל. אני מניח, וככה מסתכל שוב, רגנר, אברוס, שיר, אין פה שום דבר על זדה לבנה בשריון כבד. ורובוט? גם הרובוט לא היה. אומר, לא היה. דיברנו עליו. דיברנו על רובוט? אוקיי. כיסא מאיתנו. גם דסטיני לצורך, גם דסטיני לצורך העניין. אז הוא כותב לעצמו עוד כמה דברים. אני מניח שסם זה הרובוט ודסטיני. כן. אוקיי. כן, זאת. אתה מעוניין שנחכה כאן, בזמן שאתה עושה את הבדיקות? מה אתם פה? למה באתם? קודם כל רצינו לוודא לאן השער הזה מוביל, כי לא ידענו מה הכיוון השני שלו. עכשיו אנחנו יודעים. נכון? לא ידענו שהוא יוביל לכאן. לא. לא כתבנו מה עם כל השערים. בדיוק, אז קודם כל רצינו... זהו, אז קודם כל רצינו להבין לאן השער הזה מוביל. אז השער הזה מוביל ל... ממלכה החדשה שלנו, ברוכים הבאים, כל הכבוד. כן, יש שם מרפדית עדיין שלא חיסלנו רק מהצד השני של השער, אז להיזהר. הוא כזה מהר מאוד מחזיק כאן הדברים, הוא מחזיק את הכל למטה, מדפדף עוד שני דפים, ומחזיק הרפדית, ואיך השער הזה עובד? אמורים להטיל לחש של סיילנס ואז לצרוח. האם ההרפדית הזאת יודעת סיילנס? לא, היא כהנת, אז כן. האמת שכן, היא כהנת, אז היא אמורה להיות מסוגלת. אז הוא כותב כזה ומלמל עצמו, להוסיף פלדין סלאש כהן לצוות השמירה על חדר, והוא כזה מסתכל הצידה, 47. תגיד, יש לך את הרשימה של תיאורי השערים שנמצאים פה בקומה? כזה מטפטף עוד קצת? אין לי איזה פה, אני לא אחראי על השערים, הוא כזה תולש את הדף שהוא כתב עליו לפני רגע, אני אעביר את זה הלאה. יש גמד ספציפי שאחראי על השערים? יש פה גמדים שאחראים על כל מיני דברים, אני פשוט מעביר פה ביקורת לרגע. מי המנהל שאחראי על התחום הזה, כדי שנדע לפנות אליו, ושהוא יפנה אותנו לאדם המתאים? מי השערן כאן? ושאם צריך לעבור, אז יש רשימה עם הרבה מאוד מידע על השערים. זה נכון, אני יכול לחלוק, בכיף. אני אשמח לחלוק איתכם את מידע השערים שלי. אתה יודע שאני כאילו שערים, בגלל שאני כותב כל כך הרבה, שערים אני מסמן בריבוע. כי יש כל כך הרבה על כל פאקינג קומה. שיטת ארגון חשובה, זה טוב מאוד בשביל לשמור על המידע שלך מסודר. כמו ריבוע בשביל שערים, איזו שיטת ארגון מדהימה. ריבוע בשביל שער. ערן, אני מבין שאתה תיתן לנו כשיהיה לך כוח, כנראה אחרי המפגש, מתישהו במהלך השבועות הרשימה. אתם יכולים לשאול תוך כדי, אבל הוא אומר, אני מדווח לכבודה דורבטלין, ברובירד, ואני ממחלקת התחזוקה של הקומה. הבנתי, אז אתה רוצה ש... אם אנחנו כבר כאן, אני ארצה לדרוש בשלומה של המלכה, האם אתה תלווה אותנו אליה, או שנמצא את דרכנו לבד? המלכה, איפה היא נמצאת כרגע? אין לי את הלוז שלה, אבל אתם יכולים לחכות ב... במקדש. אוקיי. לרוב חוזרת לשם באיזשהו שלב. למה? אנחנו מכירים את הדרך, משהו... כן, אבל זה יותר מכובד אם הוא יביא לך. אין לה בחור לעבוד, מסכן. כן, תן לו, מסכן. ככה יש לו יום עבודה ארוך. כן, וגם חשוב לציין, בניגוד להרבה קומות אחרות פה, בעבר כשהגעתם לא היה פה שום אור כמעט בכלל, אבל עכשיו, אני לא אוספתי אותם כי זה סתם יעמיס, אבל יש פה לפידים, יש פה לפעמים גם כאלו של continual flame, בבירור. יש פה מושבה גמדית, אתה אומר. יש פה אור בצורה של אנשים דואגים לעיר פה. אוקיי, החדר הזה... כן, הוא... רגע. הכי מוכר לי. זה חדר חדש שהוסיפו עכשיו במקרה את התאמה. לא, זה חדר שהיינו בו לעבר. ממש לא. תזוזו לי לפה. אוקיי. סם דורס את אברוס.
סם, אל תעשה את זה! יוני, אוברוס. נראה שניקו פה, אתה יודע מה, תשלוף לי את האקספלורינג של קומה 6, ולפחות אני אראה מה אמור להיות פה. טוב. אה, הגיעים קרובים לחדר ההוא. כן, זה החדר שממנו בעבר לקחתם, אני חושב ששיר לקחה את הטובה. לא השאירה זה בטירה של מדגוס? לא, היא לא השאירה את הטובה. לא, זה אצלה, לא בבור. כן, שאירה פשוט תחזיר את הטובה פה. או, מעולה. אה, כן, כשאתם הולכים, הוא פשוט, הגמד אומר לכם, כן, אני מניח שאתם מכירים את זה פה, אתם ברשימת המורשים תמיד. רק תסתדלו לא להיכנס לדרך של גמדים עובדים אחרים. איך אגב, שאלה לי אליך, סורי, רגע, אם אתה רוצה להגיד משהו? לא, לא, בבקשה. יש לי את הספר הזה, ואני שולף ספר. מסתבר שבקומה 6 השגתי ספר שנותן לי יתרון בחיפוש כל דבר סודי בקומה הזאת. אני חושב שזה מה שאני אוספתי, זה לא כתוב פה, כן. בבא. זה סוג של ספר היסטוריה של שבט מלארקין. איפה הספרן פה? אני חושב שהוא יעריך את הספר הזה. אני לא חושב שהגענו לשלב הזה של פיתוח היישוב, אבל אם תרצה אני אעביר אותו הלאה. זה ספר נראה לי נפלא לאנשי תחזוקה, לא? כן, זה נראה לי ספר נהדר, כך. אז הוא... אני אספר לכם על ההיסטוריה קצת זה. כן, הוא כזה לוקח אותו ומחפש רגע, ואז כזה תוכב אותו בין... לפחות תוכב אותו לתוך החגורה שלו. אברוס, תספר להם גם איפה הדלתות הסודיות שמצאנו. כן. שהיה... כאילו, לא, הם יודעים איפה... כן, היא יודעת איפה הדלתות הסודיות. היא הלכה לשם. רגע, שיש ממשיכים, זה, אני רק רוצה להגיד שכשאתם מגיעים לפה, גם בחדר הזה יש שער. אני לא זוכר אם פתחתם אותו או לא. מה יש בשער? אבל עדיין יש פה את הטופים, אני חושב שאפילו הוסיפו... חדר מוזיקה? כן, זה חדר מוזיקה. יש... כן, זה צריך עם Mage Hand. כן. אין לי מושג לאיפה. זה חדר שהקיר הדרומי שלו פשוט מלא בסטלגמייטס, אבל עם כמה סטים של מקלדות לפניו, ואתם רואים שגם יש חורים מכל מיני מקומות, כל מיני בליטות של הנציבים האלו. אוגב הגמדי. כן, וזה הסוג של האוגב הגמדי. יש פה טופים, והוסיפו לתוך כדי עוד כמה דברים שהם הניחו בצד בכל מיני סידורים, למי שרוצה להתעסק במוזיקה כתחביב. גמד תחזוקה מכובד, איפה לשים את הטובה שהייתה פה פעם? אם הלכתם לפה, הוא כבר לא איתכם. טוב, פשוט תשאיר את הטובה שם באמצע החדר ותשים פתק. הטובה שלכם... כן, אז היא מוצאת את האזור שפחות יותר הניחו כמה לירות ודברים כאלו, אפילו מניחה את הטובה בזהירות. לא, לא, היא רוצה להניח אותה במרכז שידעו שהיא שם, שזה חדש. הטובה שלכם הייתה פה לפני. הטובה הייתה כאן במקור. היא רוצה שהם ימצאו אותה, שידעו לספר אותה. אוקיי. שיש להם אחד נוסף, שלא פתאום יופיע להם. כתובה בשום מקום שלא כתובה בשום מקום. וכן, יש על האבן מפתח של השער הזה, יש... נו. יש משקע באבן בצורה של יד, שהחלק של פרק היד שלה כזה מתפזר לחלקיקים שנעלמים, ולכל מי שלמד קסם, יש בתוכה את הסמל של קונג'וריישן. כן, אז אברוס אמר, הזכיר לנו שפותחים את זה עם Mage Hand, אז שיר שתשלח את הצללית של היד שלה לשם, תתיד Mage Hand. אז בלי בעיה, השער נפתח. ג'זירה, לא רשום לי לאיפה זה. רשום שזה נפתח. ג'זירה, לאיפה זה? ג'זירה! אוקיי, אז... כבר אנחנו... שנייה, לפני שאני עושה את זה, אני צריך לשלוף משהו אחר. יש איזו הזדמנות נהדרת לשאול על הארנב הלבן. אולי היא יודעת משהו על זה. אוקיי. אתה יודע מה? במקום לשלוף טיימר, פשוט יש לך זמן, בערך לחמש הלוך חזורים מהירים, או פחות אם זה יהיה יותר לאט. אז כן, השער נפתח.
וזה מתחיל באינדנטיישן כזה של הראש, שכאילו היא מוציאה את הראש החוצה ומנסה להבין מה קורה, ואז היא באמת נעמדת שם, הצללית שלה בולטת איזה 20 סנטימטר מהקו המעבר של השער עצמו. לאיפה זה? כן, זו שאלה ראשונה, לאיפה השער הזה? השער הזה, קומה 11. כמה? אוקיי, מה את יודעת על Killing the White Rabbit? או על ה-White Rabbit? לא נשמע לי מוכר, זאת אגדה כלשהו? כלשהי? מגניב, לא יודעת. מה את יודעת על... רגע? אולד... היי מג'יק. אתה צריך להיות יותר ספציפי מזה. אוקיי, היצירה של קסמים ברמות... ברמות הגבוהות. למיטב זיכרוני, קצת אחרי שהפילו את מיסטרה והיא חזרה, אז היא פשוט חסמה את הגישה מעל רמת האישה. כן, מה עוד רצינו לדבר? האם יש דרך מקומה 20? 20 להגיע לקומות מתחת לקומה, כאילו מקומה 19 להגיע לקומה חד ספרתית? אני לא זוכר כרגע, אני צריך לבדוק. וזה כזה מסתכל מסביב, I'll get back to you on that, ונעלמת לתוך השער לפני שעוברות כמה שניות, אז אני אסגר. נהדר. אז היא לא יודעת את המידע שהכי רציתי לדעת, שזה הארנב הלבן, אבל היי, אולי מקומה, אולי היא תוכל לכוון אותנו שיהיה שער ספציפי מקומה 19 ממש אחורה. ואז נוכל להתקדם בשלבים. כי קומה 6 זה קומה טובה, אבל... לקומה 6, אם אני זוכר נכון, אין לכם שום בעיה פשוט לחזור חזרה. זהו, עכשיו יש לנו מ-19 ל-6, ומ-6 נורא קל לעלות למעלה. כן. אז זה סוגר לנו מ-18 אנחנו יכולים... כאילו, צריך עכשיו רק לחזור ל-18, ל-18 נהיה נקודת בסיס חדשה. של... טוב, אז אני צריך באמת לדבר, רק צל אולי ידע, או שאני אעשה כאילו, או אעשה מחקר אחר, אבל אני קצת מפחד לדבר עם צל. אני מפחד שהוא ישמיד לחלוטין כל מה שקיים שם. אז אנחנו נבין מה אנחנו עושים בנושא הזה. לא תבין, לא יכול, אני לא רוצה להשתמש בשום דבר לרע. אני רוצה לבוא ולדאוג. שלא יהיה אפשרות להשתמש בזה לרוע. אבל אתה מוכן להשתמש... אתה מוכן להשתמש בקסמים חזקים בשביל לעשות את מה שאתה רוצה לעשות. אתה יודע שכנראה סיבה טובה שהקסמים האלה נחסמו. אני רוצה שדסטיני תגלגל ריליג'ן. ביתרון. הסיבה שהקסמים האלה... לא, סליחה, עזבו, אני לא אומר ביתרון יותר, פשוט בשדרוג. אוקיי. די ארבע זה אומר. כן, בשדרוג. הסיבה שהקסמים האלה... איי. I don't know shit. תוסיפי קוף ארבע? If only you had advantage. שנייה... או וואו. רגע... זה יכול להיות יותר גרוע. לא. נכון. לא, זה כן, למה? זה יכול להיות אחד טבעי. כן, זה לא היה אחד טבעי. שיבי, זה יותר טוב מהאינטרנס האחרון של שיר, שהיא גלגלה אפס עגול. את זוכרת, כשהיית במסדר, אז כשאחד מהשיעורים החשובים לגבי מיסרה, לגבי ההגבלות של קסם בידיים הלא נכונות, משהו על זה שיש סיבה טובה למה מיסרה הגבילה את השימוש עד דרגה 9, אבל על completely slipped your mind. כן. בכל מקרה, מיסרה הטילה עליי לעצור קסמים מרמה 10 ומעלה,
אז אני סומכת עליה. סיבה שהיא חסמה את זה היא כי אנשים חשבו שהם מעל האלים. אבל הם לא. ואני לא חושב שאני מעל האלים. חילול קודש. בדיוק. אז רגנר, אני לא חושב שאני מעל האלים. אבל אתה רוצה לעשות מעשה שהוא חילול קודש. אני רוצה, תלוי למי. את אומרת חילול קודש, אבל כאילו מיסטרה אולי לא תאהב את זה במיוחד, אבל מלכת האורבים תראה בזה דבר מאוד חיובי שהנשמות יעברו קדימה. תגיד, אני רציתי לשאול אותך את זה באמת. אני, אתה יודע, עם הידע שלי ב... ואתה גם רגע, מה, מורדין לא ישמח שהקשדים והאלמתים לא יהרגו את הגמדים שלו ויעזרו לו, יפטר מהתואבה הזאת מהעולם? ובכן, מה שבאתי לשאול אותך לפני שקטעת אותי היה, אתה יודע, אתה קוסם. עכשיו, ההיגיון יגיד שדווקא אתה תסגוד למיסטרה שהיא אלת הקסם ולא לאלת האורבים. אוקיי. אני... אתה לא מקבל את הכוח שלך ממיסטרה? או... כי בנוגע לזה אני... איראן, אפשר לגלגל לזה רגע רליג'ן? באמת? מה השאלה? השאלה היא כזאת, האם גם מלכת האורבים יכול... האם קוסמים לוקחים את הכוח שלהם ממיסטרה, או שהם... והיא יכולה לקחת מהם את הכוח, ואם כן, נגיד, אז איך זה הולך עם קוסמים שהם סוגדים, נגיד, או עובדים אלים אחרים? קוסמים לא לוקחים כוח ממיסטרה, הם לומדים את הקסם שלהם, זה סוג של ידע כללי. הם לומדים את הקסם שלהם פשוט בשינון ושקידה. הם לומדים איך בדיוק, מה התנועות ומה המילים ומה החומרים הנחוצים כדי לגרום לוויב לעשות מה שהם רוצים. הוויב הוא חלק מהעולם. אבל הוא סוג של בפיקוח ובאחריות של מיסטרה. שנייה, משהו לא בסדר עם התמונה של, עם המסך שלך, עם ה... וידאו שלך, ואני לא מסוגל להבין למה. שלי? שלך זה שחר? כן. אתם רואים בעיה? לא, אני רואה את שחר. לא, ב... נו. בשידור. ביוטיוב. כן, I don't know. חוץ מזה, דסטיני. אתה רוצה שאני אסגור ופילם מחדש? לא, לא, לא. זה הבעיה אצלי. וזה מציק לי. טוב, אז אני אענה לך על השאלה ואני אמשיך. אז הוויב הוא בפיקוח של מיסטרה, הוא חלק מתחום האחריות שלה, אבל זה לא שהוא עושה מה שהיא רוצה, או היא בעלים שלו, או משהו כזה, זה כמו שהים לא בבעלות של אלי ים. כן, אבל אין להם יכולת להשפיע עליו? יש יכולת להשפיע עליו, זה כן. אוקיי, אז גם אני מניח שלאלת הקסם יש יכולת להשפיע על הוויב או על מי שמשתמש בו. כן, ולכן היא מסוגלת לגרום למישהו לאבד את הכוח קסם שלו. להגביל את הכוח, להגביל את השימוש בו. לגרום למישהו לאבד את הכוח שלו זה יותר מסובך. כי במיוחד לוויזרדס, כי הם לומדים את זה. הבנתי. אוקיי, בכל מקרה, עבור, זה נשמע... שאתה מסתכן עם מישהי שיכולה לתת לך, כמו שהילדים אומרים, בן מהבנדיג' של הקסם שלך. אני למעשה בכלל לא מסכים איתך, כי מיסטרה היא אלה של חקר, של קסם, של ללמוד את הוויב ואת היכולות שלו. כן, אבל היא גם זאת שיש לה את המגבלה. זה לא מה שאני עושה. אבל היא גם זאת שיש לה את המגבלה עליו. בסדר. לא? הבנתי, אתה מנסה לתרץ על עצמך דברים, אוקיי, אל תיתן לי להפשיב. לא, אני לא מתרץ. היא חוקרת, היא רוצה שנחקור את זה, היא רוצה שנלמד אותו, אוקיי? יש אישויות בעולם שזה מה שהן עושות, והן הנבחרות של מיסטרה. הנבחרות של מיסטרה. מה זה אומר נבחרת של מיסטרה? זה אומר שיש לה גישה וכוח ללימוד הזה, ליכולות האלה. הרגע פשוט מעשן במקטרת שלו מהשלב הזה. אוקיי, אם אתה אומר את זה.
לא, אמורוס כאן מתיימר להגיד שהוא נבחר בידי מיסטר. אני לא מתיימר להגיד שאני נבחר. אני אומר שיש כאלה. אני אומר שמיסטרה רוצה שנחקור את הקסם ונלמד אותו. והיא בוחרת את הקוקרים שלה. את הוויב ואת השימוש בו. אוקיי? אני לא מתכוון להפר חוקים של לשבור ולשבור את העולם. אני פשוט רוצה לתקן טעות. אתה דובר בשם האלים, נשמע שהיית צריך להיות כהן. אני לא מדבר בשם האלים, אני מדבר בשמי בלבד. אמרת שזה מה שהיא רוצה. פספסת את הייעוד שלך, אבל... נראה לי, כאילו, מה שהבנתי על מיסטרה. מה שאני מכיר על מיסטרה. לא נראה לי שאברוס בקטע של להישמע על האלים, הוא לא ממש טיפוס של להיות קלריק. זה בבירור. אם אני אהיה כן איתכם, אני לא חושב שמישהו מכם בקטע של להיות קלריק. לא צריך להיות קלריק בשביל לעבוד עם אלים. כן, כמובן, אפשר גם לחתום איתם על כל מיני הסכמים, הכל בסדר, אני לא שופט. אתה צריך גם לחתום על להיות קלריק בשביל להיות אלים! דרך אגב, אתה יכול להיות כמובן פשוט לקבל מתנה בתור ברכה מאלים. זה פשוט משעשע אותי שזה יצא מהפה של מישהי שיש לה שתי עסקאות שונות עם שתי אלות שונות. אוקיי, לא צריכה להיות קלריקית בשביל לעשות... והיא לא קלריק. בדיוק. מקבלים מתנות, יש כאלה שמקבלים מצאות עבודה, לא אצל כולם זה עובד אותו דבר. נכון. יש כאלה שאומרים שהם יודעים מה האלים רוצים והכל סבבה. אוקיי, בסדר גמור, אני בטוח שאתה יודע מה אתה רוצה וכבר שקלת לעומק את כל הסיכונים והאפשרויות לטוב ולרע ואתה עשית החלטה מושכלת. נכון. מעולה. אני כל הזמן שוקל את מה יקרה. זה חשוב. אכן. אני צריך להיות check and balances כדי שלא יהיו דברים גרועים יותר. כמו שאם יש גרוע באמת יותר מעל מתים. רק תזכור שהכוח משחית עברות. גם הטובים ביותר יכולים ליפול בזה ולמעוד אם הם לא ישימו לב. ותיקח בחשבון שאולי מיסטרס תנסה לעצור אותך ואולי תגידי לעצור אותך. אולי. אולי. ואם זה יהיה השיחה אנחנו נדבר. אני מקווה שזה יהיה לפני שזה יהיה במקום. קומלים. אוקיי, אם זה יקרה אני באמת לא יודע למי לעזור כאן. אבל אין לי כוונה לשבור דברים בעולם. פשוט לתקן. אני חושב שאם הקרב ביניכם יקרה אני פשוט לא אמנע מלעזור לאף אחד מאחר שאני לא חלק מהקרב הזה. נושא שאין לך עליו דעה ברורה, זה מפתיע. תראו, ענייני הקסמים וההוקוס פוקוס למיניהם זה פחות משלח ידי. אני חייב להגיד לכם, אז אין לי רגשות חזקים בנושא הזה. אוקיי. טוב, אז אנחנו, אירן, אנחנו בינתיים סתם יושבים ומחכים, אני מניח, לתאו לנו. אתם עומדים ב... בוא נלך עם המלכה. כן, הולכים לחדר, רק למקדש הזה עם היד שצריך את היד של המלכה כדי לפתוח. שרגנר לא יודע שעבדנו עליו. שאגב, אני עדיין לא מבין למה עבדתם עליו, כי ברמה העקרונית זה היה אמור נראה לי לעבוד גם אם היא לא הייתה משתמשת בזה, אבל אוקיי. לא, זה תלוי בתזמון של מתי זה כנראה יכול לעבוד. בתזמון שהראה לך יש סיכוי שזה לא היה אמור לעבוד. כן, ואתה, ולא רצינו ש... כאילו רצינו שתהיה מוכח עם זה שהיא... כן, אבל למה שזה לא היה עובד עם מי? היה לנו סיבה שרצינו שזה יקרה, אני לא זוכר למה. אני לא חושב שהייתה לכם סיבה בכלל, סתם עשיתם את זה מסיבה לא ברורה. לא, הייתה סיבה, הייתה סיבה, אני לא זוכר מה, אבל אני ממש בטוח הייתה סיבה שאמרנו, טוב, אנחנו חייבים שהוא... שהוא יקבל אותה כזה. לא, אני חושב שעשיתם את זה כי לא ידעתם אם אצלה זה באמת יעבוד ולא רציתי לקחת סיכון. אבל זה... אני אנסה להכניס את הדמות שלי לשם, כי... כן, רגע, אני רק עצרתי אותם בנקודה מסוימת. אלא מי שמפגר מאחור נשאר מאחור. למה אנחנו הולכים למערה של האמברולד, חברים? למה פוגופור עשה ריסט בקומיירן?
עשה ריסט? אה, זה לא הייתם... כן, כי עברו כמה זמנים שהחלפת שרתים, אני יודע. כן, כי עברנו פלטפורמה. מאז. כן, החדר הזה נגמר ב... זאת אומרת, המסדרון הזה נגמר בדלת נורמלית ולא דלת שבורה, כמו שרואים פה. ואת הקירות הארוסים, אפשר לראות שתקנו אותם? הם עדיין במצב יחסית חדש. רייט, ותזכיר לי איך זה עובד. זה C, רייט. זה C, רייט. זה סירה. אם זה סירה, אז אפשר להפליג עם זה. אה, אני זוכר לחזור, אני חושב שלשתנו בשער הזה אף פעם. כן, וזה בבירור לפי האבן השונה פה, העמדות, אלו המקלחות. וכן, כשנכנסים לחדר הזה, זה מרגיש קצת כמו סאונה. דרך אגב, אמורה להיות פה דלת, למה אין פה דלת? עוד שמשהו מוזר פה בהגדרה. תפיתי שתגיד, אתם נכנסים זה ואתם רואים גם הדב, והיא לא בלבוש. סזדור. בלי לבוש, מתרקת, מה אתם עושים? זה שעות נשים! אתם יודעים מה? כן, יש פה, כשאתם נכנסים, אז יש פה גמד עומד ומתרחץ, ופה יש גמדה עומד ומתרחצת, ו... פחות או יותר, אחד מסיים, אחד מסבן את עצמו וכן מסתכל עליכם, ואז פשוט חוזר למה שהוא עושה, והיא מסדר את הזקן ודי מתעלמת מכם. וכשאתם נכנסים לחדר הזה, איפה שעברוס ורגנר, הוא מרגיש כמו סאונה. נחמד כאן. אולי כי זאת הסאונה. זה הסאונה שעברוס ייצא את הסאונה שלי על פיה. כן. נחמד כאן. שיר, אני מניח שאת רוצה להתקלח או שלא? הגמד שמסתכל עליכם משהו כזה, נהוג להוריד בגדים לפני שנכנסים למקלחת. כן, נכון, אתה צודק. ושיר פשוט מתחילה להוריד את השריון ולהיכנס למקלחת. שיר, אנחנו בדרך. נו, אבל... יש לנו זמן שנפגוש את המלכה. תתקלחי, אנחנו בחדר של המלכה. האמת היא שאם כבר אנחנו עוצרים כאן למקלחת, אז זהו... אולי זה זמן טוב להתקלח, מי יודע מתי הפעם הבאה שנזכה להזדמנות הזאת. נכון, עברו רק יומיים. אתם יודעים, אם אנחנו כבר ליד מקלחות. אתם נצל. שור, אז רגנר גם ישים את הבגדים ואת השריון ואת הדברים בצד, בכלל מהלוקרים. אני חושב אצל כולם, כל חדר אני הולך עכשיו לרשום מקלחת וסאונה. מעולה, אז כן. רגע, נשים שנייה את הבגדים בלוקר, אני מניח שיש כאן לוקרים? לא. לא? אז איפה הם שמו את הבגדים? יש, הדברים השחורים במרכז זה מין, ספסלים שעליהם שמים דברים. שיר תשים על ספסל. שור, גם רגע, נשים שנייה את השריון שם וזה, ועשה זה מקלחת זריזה. אני חוזר עוד כמה דקות, אבל אחרי זה שיר נכנסת לסאונה, ואז נתקלחת שוב, ואז יוצאת. רגע נראה, כי עושה זריז לשטוף את עצמו ופגש עם הקבוצה. אוקיי, אז בואו נריץ איזה חצי שעה קדימה. יאללה. אחלה. טוב. יאללה. רגע. I will pause for a minute. בסביבות, כן, בסביבות קצת לפני שמונה ביום סטנדרטי לחלוטין. איפה אנחנו מוצאים את הבריל? אמצע היום, יום סטנדרטי. לא, בוקר. אוריים, בוקר? אז... בחדר עבודה יש לה
כל מיני עניינים פוליטיים ושטויות לטפל בהם. יש שם איזה סגן, היא מכתיבה לו דברים, שולח כל מיני שיט לרחבי הארץ. מה המדיניות ביקורים שלך כשאת עסוקה? אפשר לבוא ככה סתם, או צריך לקבוע פרישה מראש? היא משאירה קצת זמן לפגישות לא צפויות בכל יום. אז, והאם הדלת של החדר עבודה פתוחה כשעובדים? כן. אז, באמצע ההכתבה, ראש מופיע בדלת, דופק קלות ואומר, סליחה מלכתי, הגיעו אורחים אלו שנמצאים בראש הרשימה שנתת לנו שיכולים תמיד להיכנס. אוי, מצוין, סוף סוף הם באו לבקר. הם הביאו מישהי אחת זדה שלא הייתה ברשימה ורובוט ענק. אבל אמרו לנו שזה בסדר, שהם איתם. אוקיי, האם רגנר נראה כאילו הוא מאוים כשהוא אמר שהם איתם? לא, למען האמת נראה כאילו מאוד מחבב את הרובוט הענק. אוקיי, אז נראה שהכל בסדר. אתם יכולים לתת להם להיכנס עוד כמה דקות. בסדר, אין בעיה. תן להחליק. והוא נעלם. אוקיי. כשאת מסיימת את ההכתבה הזאת ואת הולכת לבדוק את נזכרת שבאמת לא אמרו לך איפה הם ו... אני מניח שזה לקח עוד איזה 10 דקות של ראיתם אולי מישהו ראה לאן הם הלכו, מה זה ו... אני מניח שתוך 3 דקות היא כזה בת היא מכירה את שיר כל כך טוב שהיא יודעת ששיר הדבר שהיא כל כך אהבה בקומה הזאת זה אמבטיה וסאב. כן, שכחתי לציין, אבל גם כשאתם הולכים פה, זה לא שנורא צפוף, זה לא עיר דחוסה כמו ממצולות, אבל פה ושם הולכים זוג המדהים שלישייה בסרבל עבודה, במדים קצת יותר רשמיים, אנשים מדברים על כל מיני תכנונים לעתיד, ומה הם הולכים לבנות, ומה עוד צריך לתקן, ואיפה יש דליפה. וכשאתם יוצאים המקלחת אחרי איזה חצי שעה, אז למען האמת בוא נביא אותה, זה יהיה מאוד נחמד. ומעיין שולחת לי טונה של הודעות. כן, כדאי שגם תהיה ויזיבול. אז כן, אז היא עומדת שם, לידה אני חושב שיש שני גמדים נוספים, אחד שפשוט שם כסוג של באמת עוזר אישי שמוכן לקבל תזכורות, הודעות, מסרים להעביר, ועוד אחד שפשוט סוחב מה שצריך כשצריך. מגניב. אז כאן היא עדיין בבגדי הלוחמת עם החרב והכל, אבל כרגע אתם רואים אותה לבושה בסמלה בסגול עמוק. לא הולכת כרגע עם כלי נשק, אין צורך. שיער מאוד מסודר, הרבה יותר משאי פעם דאגה להחזיק אותו, קלוע לצמוד דקיקות. ורואי, יש מישהו שעושה זה בשבילה ודואג שהיא תהיה מסודרת. או! או! The Queen! בהשתחוות. אברוס, אתה יודע שאתה לא צריך להשתחוות, אתם חברים. ועדיין, זה לא מכובד לבקר במלאכה של מלכה ולא לתת את הכבוד הראוי. אוקיי, תודה לך עם כל הסמדיות, אבל בוא חיבוק אמיתי. איפה שיר אגב? שיר פותח דלת של הסאונה ומסתכלת, אפריל בואי תצטרפי! אני מצטערת, יש לי יום עמוס היום, אבל בערב אולי אני אפרוש לה קצת. בסדר, אז חכי רגע, אני לובש אותו לשריון ואת הכל. רגע, רבשה. רגנר מסתדר מהר. אבריל, המלכה, אני שמח מאוד לפגוש אותך שוב. בואי תכירי, זאת דסטיני. דסטיני, זאת אבריל.
אני רוצה להבהיר, אני שאלתי את אלה מראש אם היא רוצה לשחק את הדמות הזאת או לא. בוא נגיד שרגע היא לוחצת לתייד ודסטיני תהיה מאוד שקטה לאורך השיחה בצורה מפתיעה. למה דסטיני תהיה שקטה בזמן שאברי מדברת? אמרנו לך שאנחנו מכירים מלכה. כן, זוהי דסטיני, חברה הטובה שלנו של הקבוצה. וזהו סם, ואני תופך לו ככה על הבטן. הוא כמובן תורם גם את העזרה שלו לקבוצה, ואפשר ללמוד ממנו הרבה מאוד דברים. וואו, סם, אתה פגשת את סם, לא? כן, את פגשת כבר את סם, רק לא בגוף הזה, הפיזי, הוא היי, בגוף. היי, it's me, in the flesh, in the metal. יפה, זה פתח כאן, מרשים. אתם כל הזמן אמרתם שאתם מסתובבים למעלה, למטה, מסתכלים על דברים, ואני נמאס לי להיות כלוא במעבדה. כן, אני נוטה להסכים, לומדים הרבה דברים כשמסתובבים בעולם. או במבוך, שהוא סוג של עולם בפני עצמו. קצת עלינו למעלה, הייתי קצת העיר. אל תדאג, כשיהיה לנו, כשאתה תוכל, בזמן אותך כלל לבקר את האחוזה שלי בשד אופן. זה נשמע כיף! לא, אני שמחה שאתה יוצא לטייל קצת. מה שלומך? איך אני רואה שהעניינים כאן מסתדרים היטב? כן, כל כך הרבה עבודה, אבל לפחות הבנייה מתקדמת פה מהר. המקום הזה היה חורבות. כן, אני זוכר. אני שמח לראות את המצב מתחיל לחזור לתפארת שלו ולמה שהוא היה. לאט לאט אנחנו מחזירים מטרה ליושנה. כן, אפרופו מטרה ליושנה, אתה חושב מתישהו לפרוץ מהרפתקנות ולהשתקע כאן? בשלב מסוים, אבל אני עדיין לא סיימתי את כל מה שאני רוצה ללמוד, ואני לא חושב לך, דברי איתי שנייה, רגע לבד כשתוכלי, אני אפרט לך קצת יותר בנוגע לתוכניות שלי. אוקיי. אולי נחזור באמת, האמת היא שכרגע אנחנו גישה מהירה לפה, הגענו ל-18 ועכשיו אנחנו נרד ל-19, אבל אנחנו מניח שנחזור ל-18 ונוכל לחזור לפה, אז אולי אם נוכל לסקור חדר או משהו בשביל לנוח פה, ואולי גם לשלם, כמובן לשלם, כדי לתמוך במטרה שלנו חדר גם או משהו, וגם אולי יכולים לעזור להביא לנו חלק מהציוד, כי יש לכם גישה יותר מהירה לעיר. אם זה אפשר, כמובן שנשלם על הכל ועל השירותים. זה אפשרי. אבריל, את אולי רוצה חזרה לקומה שלך את התופר של בין דרקונים שלקחתי, מהפדסטל שנמצא שם, והיא מצביעה לחדר שליד החדר עם הבור של האסיד, שמשם לקחנו את זה. לקחנו אחד מהטרופיס של הדרגון קינג קלו. קחנו מפה מלא דברים. וזה מה שכתוב לשיר. את רוצה את זה חזרה? כן, אני אשמח לכל הדברים שלקחתם. אם אתם לא זוכרים מאיפה זה הגיע, אז תמצאו כאן מישהו שנראה סמכותי ותתנו לו את זה, הוא כבר ידאג. רגע, יש לי משהו. רגע, אתה נראה לי מזהה את זה בשנייה, אתה רואה אותו שולף כזה ספר, כמה ספרים, ואחד הספרים יש את הסמל דת של הדור הגארדים. כזה, נראה לי זה גם מפה, אבל אני לא בטוח. רגע, אני מסתכל על הדבר הזה, סורי, אלא. רשום לי ספרי דת של דור הגארדים. למה? רציתי להגיד משהו? כן, יש לי גם את הראש של סטלה אין פלדה, הדור הגארדית, שהייתה הראש של הקבוצה שהשתלטה על המקום לפני שהגענו. הראש של המוקטן. אז, אבל אני רוצה לשמור, אבל אני רוצה לשמור אותה. אז... תן לי את הראש לעצמך. רגנר פשוט חוטף לך את הספר הזה מהיד. אבריל, ברשותך, אני עומד להרוס את התואבה הזאת. לא. זה היסטוריה. זה ספר דתות של הדור הגארדים. שהם היו בקומה הזאת.
אולי יש משהו על הקומה אחרי שהגמדים עזבו. לא רוצים אני לא אגיד לך מה לעשות בתור דמות, אני רק רוצה להזכיח בתור שחקנית, אם את לא זוכרת, דור הגרדים הם גמדים שהושחתו על ידי בצע, ונהיו גמדים אפלים בעצם. ורוב הגמדים... כן, הם היו ב-enslavement של מיינד פליירס, אבל זה היה בגלל... אבל למה הם הגיעו לשם מלכתחילה? הם הגיעו לשם בגלל שהם היו כל כך תווי בצע, שאני חושב שהם חפרו יותר מדי עמוק, ואז הם הגיעו אליהם, ואז הם נפלו בשבי. הם היו תווי בצע מלכתחילה, ואז הם רק נפלו בשבי. אני חושב שבמיוחד בזמן שעבר ואבריל שנחשפה ליותר גמדים שונים ויותר, היא שמעה גם את הטענה שזה יכול קצת להישמע כמו תיאוריות קונספירציה, אבל את הטענה שהדואגרדים לא באמת רעים, אלא פשוט יש להם דרך חיים שונה, והם מביעים את ה... את הגמדיות שלהם בצורה אחרת. הגמדיות. רגנר, אני מבינה שזה בוער בך במיוחד בתור כהן, אבל הייתי מעדיפה שההיסטוריונים כאן יבחנו את זה לפני שאתה מחליט להשמיד משהו שאולי יש לו ערך. בקרצונך, אבל בתור מישהו שעסק גם בתור היסטוריון בעברו, אני יכול להגיד לך, ובתור איש דת יותר, אני יכול להגיד לך שהערך האמיתי של זה יהיה בלהרוס את זה, אבל תעשי בזה כפי שאת רואה לנכון, וקצת קשה לו, הוא כזה מתמרמה עם זה רגע, אבל הוא פשוט מוסר לך את זה. לוקחת את זה ומעבירה לאחד הגמדים שעומדים מאחוריה? כן, זה שעומד יותר מאחורה מהר כזה, ושם את זה בתקצת שהוא מחזיק עליו. אני מניחה שלא הגעתם לכאן בשביל למסור לי ספרים? מה רציתם? לעבור למעלה. האמת ש... רגע, לא בדקנו שער כדי לראות. האמת שזהו, אנחנו פשוט רצינו לבדוק לאן שער מוביל, ומסתבר שהוא מוביל לקומה הזאת. אז זה צירוף מקרים משמח שיצא לנו לפגוש אותך. בהחלט, מאיפה השער זה מגיע? 18. יש שם מרפדית כהנת. די נוראית. ביפרד? והיא כנראה יכולה לפתוח את השער. והיא יכולה לפתוח כנראה את השער. כן, מאחר שהיא כהנת רוב הסיכויים. התקנו את הבחור שלך, אבל... אוקיי, אני אדאג שיתפלו בזה במהירות לפני שהפדית הזאת תעלה רעיונות. די עשינו את העסקה של הפסקת אש, היא לא תרדוף אחרינו, ואנחנו לא ניכנס את השטח שלה, יש לה די שטח סגור עם... עם מקדש לאלה שלה וכל זה, אז רוב הסיכויים שהיא לא תצא. היא תצא, היא רוצה להשמיד את מקדש בעיר. היא תשלח כנראה סוכנים. היא לא תשלח סוכנים, אין לה הרבה סוכנים אחרי מה שקרה שם. שלא היא ולא סוכנים. לא נכון, אחד ברח לנו. השמדנו אותו. השמדתם אותו, הצלחתם בסוף? אבריל מנסה. היית שם. אני לוקח מטווח ראייה. אני לוקח את הוורמר ונתן מכה לרצפה, אבריל מנסה לדבר. כן. אמרתי, אני לא רוצה שהיא או השליחים, whatever שלה, יגיעו לכאן, אנחנו נדאג להבטח את השער הזה כמה שיותר מהר. מעולה. אנחנו ננסה לטפל בה. אם אתם תרצו להשתמש בו לעתים קרובות. שחר, אתה רוצה להטיל שם פורבידנס? באמת שזה פורבידנס על הקומה הזאת יכול להיות... האמת שיש לי רעיון עכשיו שהגיע אליי לראש, אבל אולי אני אטיל פורבידנס על הקומה הזאת. פורבידנס זה איזה 40 אלף פיט או משהו כאילו קיצור. עד 40 אלף פיט. עד 40 אלף פיט. החיסרון שכאתה עושה 40 אלף פיט יכול לעשות איזה דיספל מכל ה-40 אלף פיט. נכון. אבל אם אתה עושה את זה רק על הקומה, ורי. זה למה אתה לא מטיל פורבידנס על קבוצה של דימון ספל קאסטר, כולם מטילים I know, אילם We already tried it in your campaign and it didn't work. משהו שאבריל תדע זה ש זה קצת מטריל למען האמת, אבל יש כמות אולי אפילו לא הגיונית של השערים של הלסטר ספציפית בקומה הזאת,
וכבר הייתם צריכים לחסום כמה מהם אחרי שגיליתם איפה הם הגיעו ואת לאן הם הולכים. אם אנחנו רוצים, איזה שערים אבל... חוסמים? אנחנו צריכים לדעת. אבל אם אנחנו רוצים forbiddance אני צריך, ושהוא באמת יישאר ולא סתם ליום אחד, צריך לעשות זה למשך חודש. אה כן, אז אנחנו צריכים ללכת להשמיד אותה. טוב, או שאנחנו צריכים לחזור לכאן כל יום. אוקיי, לרשום אותנו למחר השמדת ערפדית, או שאנחנו מרגישים פריסקי היום? לא, אני, אתה אמרת שאתה רוצה, אמר לו אמר שאתה רוצה שאני נסע את החלום שלי? אני מוכן לשניהם, יש לי קסמי אור, אז אני מוכן לשניהם ברמה עקרונית. אני באמת שכן, גם לי יש קסמי אור, אז אני גם מוכן לחלום של שירי. אני לא מוכנה לאף אחד מהם. את לא מוכנה לאף אחד מהם. אוקיי. אני אומר בואו נחזור לחלום של שיר וננסה להיפטר מהדיבוק שיש לה פעם אחת ולתמיד. אתם רוצים לעשות הצבעה? לא, אם נראה לך שזה מה שזה... כן, בוא נעשה את זה. יאללה. אז ערן, to the Batmobile. שים קארט או שאתם עושים משהו בין לבין? קאט. רק משהו בין לבין, אני לוקח את דסטיני הצידה לפני שאנחנו הולכים ואני אומר, אוקיי, תחשבי על זה. מה? את אבריל, כן סליחה, את אבריל שנייה לצד. אוקיי, ואז אני אומר, רק תחשבי על זה. סמים שומרים כאן על המקום מפני אויבים, רובוטים גדולים, חזקים שיכולים להגן כאן על המקום בזמן שאנחנו מחזקים את הכוחות שלנו ושאר הגמדים ממשיכים להגיע וגם אחרי זה יהיו כוח מאיים. מה את חושבת על זה? שזה למה אני צריכה אותך כאן במקום מסתובב לי ברחבי המבוך ומסכן את עצמך. אני אתן לך מעבדה וציוד, כל מה שתצטרך. אבל אני אגיד לך את זה, אני לומד הרבה יותר במבוך מאשר אני יכול ללמוד במעבדה עם כל הכבוד. חוץ מזה סם כאן, הוא לא ירצה להשתקע במקום אחד וממנו אני לומד הכי הרבה, אני חוקר עליו, אני רואה את המבנה של איך שהוא בנוי וממנו אני לומד. תאמיני לי שהנאמנות שלי היא לכאן ובסופו של דבר לכאן אני גם אהיה. אבל כדי שאני אעשה את מה שאנחנו צריכים לעשות אני צריך כרגע להמשיך במסע הזה. חוץ מזה, כשלפי מה שאני הבנתי אנחנו מנסים לעצור כאן את הרעידות אדמה שבסופו של דבר גם הקומה שלנו תלויה בזה. כן, זו בהחלט משימה חשובה, אז תשמור על עצמך ותיזהר על סם עם הניסויים האלה. אני משתדל, אבל טוב, את יודעת, מה שאני הורס אני תמיד יכול לתקן, אני אומר, ואני מרים את הוורהמר שלי שאני גם יכול לתקן איתו דברים כמו פטיש רגיל. את יודעת, אם דופקים במשהו מספיק חזק, בסוף הוא חוזר לצורה המקורית שלו. תראה, גם לי יש פטיש שאני משתמשת בו ללחימה, הוא לא מחזיר דברים לצורה המקורית שלהם, אבל... סומכת עליך. בכל מקרה, כל מה שאברוס התחיל לברבר שם על לשלם פה על חדר בהשכרה, יש לכם פה חדר מתי שתרצו, אתם לא צריכים לשלם. כן, הבטיחה לי שהיא תעשה לי חדר. זה נדיב מאוד מצדך. על חדר להשכרה ושירותים מהעיר, יכולים להביא לנו מהעיר, לשלם עליהם, בעיקר. זה העיקר תשלום, לא החדר. אוקיי, אם אתם רוצים לתרום משהו למקום, להביא דברים מהעיר, בשמחה, אבל תמיד יש לכם כאן מקום לנוח אם אתם צריכים, ותחזור מדי פעם, תעדכן איך הולך. כמובן. אני אשמח לראות איך מה שלומך ואיך המקום כאן, את יודעת. אם אנחנו הולכים לחלום שלי, אז למה שלא ננוח בתוך הדלת שאת פותחת עם היד שלך? רגע, אני כדי ללכת לחלום שלך, אנחנו צריכים לעלות למעלה, למקדש בכלל. כן, אבל הנוח בחדר מחזק אותנו. זה נכון. הנוח בחדר מחזק אותנו. לא זוכר את זה? כן, הוא מביא את הטמפ HP ומשהו נוסף אם זוכר נכון לכם. לא זוכר את זה.
שוב? רן זוכר את זה. רגע. לא עקבתי. לנוח בתוך החדר שפותחים עם היד של המלך, מביא בך. נכון, כן. בואי תפתחי לנו את הדלת של הנוח שם לפני שאנחנו עולים. אז אני אגיד שזה, אוקיי, אני אשאיר את זה לגמרי להחלטה של אלה, אבל חוץ מזה שהחדר הזה הוא סוג של, הוא סוג של לב של כל ההר, ואפשר, הוא מאוד מאוד מועיל, זאת אומרת, את יודעת שאפשר תכלס להטיל שם סוג של divination כל יום. פעם אחת, אבל כל יום. אבל וגם הוא טוב מאוד כסוג של panic room, כי רק תכלס רק אברי יכול לפתוח את הדלת, ויש שני גלמים שמגנים עליו אם צריך. אבל יש שם שער לקומה 10, איפה שהדראו נמצאים. אז החלטתך אם זה משהו שמוכנים לקבל, או שהוא רוב הזמן נעול, או משהו באמצע. גם אם הוא נעול, הוא יכול לפתוח את הדלת ולחזור. החדר יכול להיות פתוח, פשוט אני אשים שמירה על השער באופן ספציפי. אוקיי. אוקיי, מעולה. אז ברשותך אנחנו ננוח כאן כמה רגעים לפני שנצא לדרכנו. אני לא זוכר כמה זמן צריך לנוח. אולי אנחנו צריכים להשמיד גם את הדראו הזה, כדי שגם הם לא יפריעו. להשמיד את הדראו זה משימה בפני עצמה, יש להם צבא. ולנו יש רגנר. אל תעמיס עליו יותר מדי. כן, התקווה שלנו היא להישאר בחיים גם אחרי. זה בסדר, אני ואבורס חסינים לרעל, אנחנו די טובים נגד תראו, התוכנית הכי טובה היא לעשות עליהם מצור. הוכחנו את זה עם הגובלינים, הופ גובלינים. אנחנו יכולים לעשות את זה גם עם הדראו. אוקיי, בינתיים אני לא חושב אבל שהם מהווים עלינו איזשהו סיכון, רק צריך לפקוח עין, בדיוק כמו על העניין עם הערפדית כרגע. שתוסיף את זה לטודו ליסט שלנו. בשמחה, אתה רואה אותו כזה. להשמיד אבמפייר ולבצע רצח עם ולחסל את האלפים הדראו בקומה. זה כזה להשמיד את הערפדית ולחסל את הדראו. אולי סימן שאלה. אולי אם יצא לנו זמן, אם יצא, אתה יודע, עסוקים. כן, אתה יודע. טוב, מעולה, אז ערן, אתה זוכר מה בוא נעשה. איזה רבע שעה, איזה יום כזה, ללכת לשבת על זה, להגיע, ללחם חצי שתי דקות ולצאת, אז... רגע... רק אזכור איפה זה נמצא, ואני מרגיש כאילו אני תחת מתקפה אווירית. אצלנו זה נגמר מזמן. אוקיי. חלום. זה ידוע לפחות לאבריל, כן. אפשר להטיל שם דיוויניישן פעם ביום, ומי שנח שם מקבלים טמפרארי היט פוינטס. 10 טמפרארי היט פוינטס. רגנר מקבל 20. Nice. You should have been a dwarf. עוד שנה אני יכול לשנות את עצמי לגמד, אבל אני לא בטוח ש... אתה לא בטוח שזה יעבוד על המערכת. עוד שעוד שנה אולי נשנה את שיר לגמד. אם אני משנה את גוף של שיר להיות משהו אחר, האם היא חוזרת להיות בריאה? הכללה עוברת? אם הגוף עובר? כלגל, כלגל ארקנה. אפשר גם לגלגל? כן. אבל אני לא פרופישנט בזה. כן, אבל זה ארקנה. יש לי פלוס 4, זה לא רע. פאק, רגע, לא יודע שזה הגלגול של אבא רוסי, באתי לומר זה בלתי אפשרי. רגע, זה פחות מהמינימום. כן. והנה.
סתם בשביל הצחוק אני אגלגל גם לשיר. יו, אלוהים! למה אני לא יכול לגלגל יותר מ... או, שיר הדם זה כמעט כמו אברון. זה, אלוהים, אני מומחה לזה ואני לא מגלגל טוב. זה נורא מצחיק אותי שכזה... אתה מגלגל 19, לא, זה כל כך נמוך! ושיר כזה, אברוס, אתה יודע, נתקע לי פה איזה משהו מתחת לאור וזה עשה בליטה, אז אם כבר אתה בשנה רק תוריד את הבליטה הזו? אני אשנה, אני אחליף, לא יודע, אני אחשוב. תחליף את הבליטה הזו לחלק, וזהו. זה שינוי מספיק גדול. אז אני חושב שזה הולך ככה, אנחנו רואים ככה את ארבעתכם ככה עומדים ומדברים ואברוס כזה, אם נשנה לשיר את הגזע, האם זה יפיג את הקללה שלה? ואנחנו עושים פן ימינה ואנחנו רואים את רגנר כזה חושב, אפילו זה סוג של voice over כי הם חושבים אחד לשני, maybe? ואנחנו עושים פן לשיר, לפי איך שזה מרגיש לך אפילו כזה, זה לא מרגיש כאילו זה חלק ספציפי בגוף, אז אולי כנראה שלא, אבל אנחנו עושים פן לאברוס. לא, זה מיינד אפקט, זה לא, זה כנראה לא יעבוד על סתם שינוי גוף. ואנחנו עושים פן לדסני. כל הרוחות, איך משמדים סאנבלייד? פשוט לא. הצענו לה כבר לקחת אותו למלכת האורבים, אנחנו אפילו... תמיד טוב לחשוב על עוד פתרונות. Just say no. אלה גם לא חלק מהדיון הזה. טוב, אוקיי, אז של מכונת החלומות, to the dream machine. כן, בוא ננוח טיפה בזה ונלך לדרים משין. כן, אני כבר נחתי, כמה מנוחה את צריכה? ערן לא העביר שעה. נכון, לא עברתי שעה. שורט רסט? כן, צריכים שורט רסט. אוקיי. הנה, ערן העביר שעה. רגע, משום מה, נו, הקלנדר תמיד לוקח לו המון זמן להגיב. האמת שלא לקחתי דון היום. לי? רגע, עברת שתי דון. אבל אתה לקחת דון, נכון? אני? אתה שואל? בוא נראה. כן. למרות שעדיף שהוא ייקח סאנבים, זה הרבה יותר חזק אצלו. לקחתי את שניהם. אז כשאתם שואלים את אברי שכבר מכירה את המקום הזה כמו את כף היד שלה מה הדרך הכי מהירה למעלה, אז היא מזכירה לכם שקצת צפון מערבית משם יש חדר שיש בו שער לקומה 2, וכשאתם מגיעים לשם אז התנועה עולה, יש יותר אנשים הולכים ובאים, ובדיוק כשאתם מגיעים אז באמת אתם נכנסים לחדר, הוא חדר, אני מזכיר לכם, הוא חדר קטן בצד ליד כל פחות הרי הסדנאות והאזור הזה, ויש את השער, הוא חדר צר וארוך, ויש את השער בצד אחד ולידו יש חבית פשוט מלאה בבזנתים וסתם מקלות מתכת, שריות פח, כל מיני דברים כאלו, וכשאתם מגיעים בדיוק אחד הגמדים כזה שולף איזה מסמר ארוך מאחד מהם, מהחבית, ועושה מין כזה טיק לשער, המסמר מתפורר לו ביד לחלודה והשער נפתח ואתם משם ממשיכים לקומה 2 והלאה שבקומה 2. רגע, אז אני יכול להוריד מעצמי את הציוד הזה? באמת, רשום לי Rusted Spears, יש לי כאילו רשימה של זה, אני יכול להוריד את זה? הם פה כבר כמה זמן, הם למדו את הטריק והם התכוננו עליו, וגם זה שיש להם והסיבה שיש תנועה פה זה כי בקומה 2 יש את ה... נו את ה... גובלינים? זהו, את המרקט הגובליני, יש משם בקלות אפשר לרדת לסקלפורט, יש שם הרבה תנועה של גריי פורס והכל שם יותר מסודר. אוקיי, מעולה, אז משם אנחנו כבר יכולים לעשות פסט טראבל. כן, אנחנו עושים, לוקחים קצת, אנחנו רואים איזה מונטאז' קטן של עולים במעלית לתוך, נו, יוני פורטל, לוקחים, נו, קרקרה קטנה לצפון, אתם מגיעים חזרה למקדש. מה? דומי את אברוס, עצור, יורד רגע,
חוזר עם הרמת דפים כדי כי הוא צריך לקנות עוד חומרי דפים. כן, כזה, אנחנו רואים את הקרקרה, טה-טה-טה-טה, ווייט! ואז כזה, אברוס יורד, אברוס חזר עם הרמת דפים, וממשיכים. אוקיי. ואז אנחנו עושים קאט ל... אתם נכנסים למחסן של המקדש, עדיין המכונה שם בו תקועה בפינה, נראה כאילו היו פה כמה AA meetings מאז, אבל אף אחד לא נגע לכם בדברים, ורק אותו פריסט שמאוד מסוכן ממה שאתם עושים, ואתם לוקחים את המכונה, ואז כזה מלבישים את אחד ה... תלבוש את הראשית לשיר, וכולם עושים את זה עצמם, ורגע נלך לזה מוכן, כן? קלינק! אוקיי. Nothing happens. נכון, זה לא עובד. מקור אנרגיה כלשהו? לא, צריך את הסוללה. כן, כן, סם בצד, סם בצד מחזיק את הסוללה לכל החיבורים. שכחנו שזה לא עובד. למה זה לא עובד? טוב, אני יכול לדעת למה זה לא עובד? איך אתה מתכוון לעשות את זה? מה אתה חושב? מיטולס. אתה בוחן את הקרביים של המכונה לראות אם משהו לא בסדר, כן? גלגלס מיטולס ואינטליג'נס. כן. אוקיי, רגע אחד, פעם אני אמצא את זה. הפעם זה שם, תגיד לי שזה עדיין נמצא שם. פעם אני אמצא. כמה שאני יודע, אתה כבר לא קונסנטרייטינג. I told you that. I'm always concentrating on something. Okay, Smith tools. Oh! Stream TV! 28. Nice. משום מה, שוב. אני רק רוצה הצעה גבוהה. כמעט עברת את ה-DC של 35. ה-DC של 35? אני לא זוכר אם 30 או 35 זה הכי גבוה בשיטה, אבל... 30. לא אכפת לי מה הכי גבוה בשיטה. לא, אני צוחק, זה... הנה, אני אגלגל גיידנס. הנה, הוא עבר את הניסי של 30. הנה, 32. רגע, יש פה משהו... זה לא נחשב, לא אמיתי. מקולקל ומעצבן אותי. שום מה, תמיד הטוקן של שיר נדפק. כן, אני לא יודע למה אתה עושה את זה, אבל... אני עושה את זה? אני לא משנה שום דבר בטוקן. אוקיי. רן, זה לא שהטוקן שלה נדפק, ככה הוא. anyway, אתה פותח את המכונה, כן, אתם כולכם לוקחים רגע צעד הצידה וכשאגנר פותח את המכונה ומסתכל בפנים וסם בזמן הזה ליתר ביטחון מנתק את הכבל כדי שלא תתחשמל או משהו ואחרי דקה, שתיים של בדיקה מהירה, לא, הכל נראה תקין, הכל נראה במקום שבו צריך להיות. אוקיי, אז למה... ניסינו לחבות ולהדליק את המתח החשמלי? טינג טינג, טינג טינג, טינג. אני צריך לטעון אותה שוב, כי חצי תאונה בפעם קודמת. טענו אותה, הייתה מאוד מאוד תאונה, שפכנו לה קסמים רציניים פעם אחרונה. ערן, הדמות שלי... ארבע לחשים, אמר חמש לתוכה. כן, סמרים ככה תחסות עליה. זה אמור לעבוד. יש פה כוח. ערן, הדמות שלי לא אמורה להבין מה הבעיה בזה. בחנת את המבנה המכני והוא נראה לך תקין לחלוטין. אז זה לא בעיה במכונה, זה בעיה בשיר. השאלה, האם הדמות שלי יכולה להבין משום מה עוד יכול להיות הסיבה שהמכונה הזאת לא תעבוד? אני לא יודע, איזה עוד תחום אתה רוצה לבדוק? לא יודע, straight intelligent, wisdom, מה שצריך. לא, מה הדרך מחשבה? הדרך מחשבה היא, אוקיי, אם הכל תקין כאן, מה עוד הגורמים שיכולים בעצם לשנות את זה? ואז או שהמצב של שיר, משהו במצב של שיר לא מאפשר את זה. אוקיי, זה גם אינטליג'נס. או שיש... כוח שמפריע לזה, אוקיי. זהו, אני גם רציתי לשאול, האם יש דרך ארקנית למנוע מאיתנו כניסה? כאילו זה סוג של forbidden? לנו? אוקיי, דבר ראשון, אתה יכול להטיל detect magic, ובאמת הדבר היחידי שמראה לך פה זה ש... תכלס, אפילו המכונה עצמה לא קסומה, רק החפצים שלכם והסוללה שסיים מחזיק. גלגל גם אברוס אינטליג'נס, אבל באברוס זה חיסרון. לא ריליג'ן, אינטליג'נס. אוקיי, כי אמרת לי עכשיו... לא, רגע, למה זה... גרגל עוד אחד.
רגע, האינטליג'נט שלי כתוב 19, אבל אני לא חושב שאני אטיון לטבעת. אם הוא אומר 19 אתה אמור להיות, אבל זה נובע מזה. כתוב שאני אקוויפט ל... לא רגע, שנייה, בוא נראה. אני רואה פה אטיון ל... לא, אתה לא. לא. אתה לא. כנראה שינינו את זה ידני כי משהו לא עבד אולי. אז צריך לבטל את זה. זה כמו שהוויזדם שלי כל הזמן משתנה ל-15 במקום 14. אז אני אשנה את זה ל-8. רגנר, יש לך במקרה את הלחש ההוא שמאפשר לתקשר עם אלים? עדיין זה עדיין 20 טבעי. מבחינת אברוס הוא לא מבין את התחום הזה יותר מדי, עד כמה שאתה מסוגל להבין הסוללה טעונה, ואם זה מה שמספק כוח, אז פחות או שם נגמר את ההבנה שלך בנושא. למרות שכן התעסקתם, אתם כן מתעסקים עם סוג של יצור אפל, שאתם די לא מודעים לגבול היכולות שלו. תקשור עם אלים לא הכנתי היום, אבל אם רצית היינו יכולים לבקש רשות מעברי להשתמש בדיוויניטי כשהיינו בחדר המנוחה. אז אני חושב שרגנר די עובד כמו מתכנת, לפחות כמו שאני חושב בקטע הזה של אוקיי, המקור בסדר, יש כוח, הוא מחובר, אני מסוגל לראות שהמכונה נדלקת, המכונה עובדת, בדקתי עם כל מחובר שם כמו שצריך, לא עשיתי שום טעות, לא נגעו בו בשום דבר, ואז אנחנו רק צריכים לחבר את זה לשיר, שם הבעיה. זה מחובר לשיר? אז לא הפורט? לא, ואז אתה חושב, אתה חושב, זאת אומרת, כל מההתחלה ועד שיר, עד כמה שאתה יודע, הכל בסדר. ולכן הבעיה קיימת שם. אוקיי. שיר, משהו ב... משהו אצלך לא בסדר. יכול להיות שזה שאני שוב לא יכולה לישון יותר? יכול להיות. האם אני יכול לגלגל religion כדי להבין האם משהו שאני עושה יכול לתקן את זה ל-lesser restoration, greater restoration? גלגל ארקנה. או, נהדר. יש! 5! מה שרציתי. אולי. זאת אומרת, יש לך, בתור, במיוחד בתור כהן, יש לך כל מיני לחשים שהמטרה שלהם זה לנקות דברים רעים בני אדם, בין אם זה מחלות או דבקות או אפילו כללות קסומות. זה אולי יעבוד. זאת אומרת, התופעה שאתה רואה מולך זה לא משהו שקורה לעתים קרובות. אולי אחד מהם יעזור? אולי רימוב קרס, אבל לא חושב שזה מוכן לי היום בכלל. אוקיי. צריכים להכין מגילה שתמיד תהיה עם רימוב קרס. למה אנחנו לא עושים את זה? אני לא יודע. I don't know, מישהו אמר משהו על הורדינג של כל החפצים, כי הוא לא רוצה להשתמש בשום דבר, כי הוא רוצה שבסוף כשיגמר המשחק, אז הוא כזה... מעניין מה אספתי בטיוליי, וכזה טבג אוף הולדינג, וזה ערימה של שיקויים ומגילות. אבל מה אם הבוס ישנה צורה? במשחק אנחנו משתמשים בקנדל אוף אינבוקיישן. הרי שאנחנו מסיימים אנחנו משתמשים בקנדל אוף אינבוקיישן כדי לפתוח לנו גייט הביתה. זה יהיה האולטימט, ההליכה עם הגב לפיצוץ, כזה. אני לא יודע איזה רמה נגיע, אם אנחנו נגיע לרמה 17, אבל עוד כבר ידע גייט. זה אחד הקטעים האחרים. אוקיי? שאני פאקינג אקח. אוקיי. פאק, קסם פשוט נפלא, זה כזה, אני לא אוהב אותך, לך לממד אחר. How about you try astral space for a couple hundred years, see if you like it. אתה נראה לי כאילו אתה תסתדר טוב, בסלסטיאל מאונטן. רגע, פליין שיפט זה רק של הדרואיד? לא. אבל גייט אתה פותח את השער לאיפה שאתה רוצה, הוא עד אותו לבפנים, ופשוט סוגר. בול. אתה כאילו צריך להיות ישות ברמה גבוהה כדי להתנגד לגייט. אם אתה ישות ברמה ממש גבוהה, אתה פשוט... הגייט מופתח אליך ואתה מופתח... One curse, including the target attunement to a cursed magic item. וואו. אוקיי, אני יכול להשתמש בגרייטר רסטוריישן רק בגלל שלא הכנתי רימוב קרס היום, אלא אם כן בא לנו לבזבז יום שלם. יכול גם לעשות פרוטקשן פום גוד אנד איבל אם אתה רוצה משהו זול. תן לי שנייה, רגע, יש לי רעיון.
פרוטקשן פרום איביל אנד גוד, שווה לנסות את זה לפני זה, אלא אם כן יש לך רעיון אחר יותר טוב. מים? נכון! קונטקט אדר פליין. מה עם קונטקט אדר פליין? בשביל לשאול על היכולות ש... לא יודע. דמיגוד, a spirit of long dead sage, another mysterious entity from another plane. When you cast a spell, make a DC 15 intelligence saving throw, or become insane. כן, until the next long rest. אתם רוצים להביא לשיר להטיל את זה? Protection from good and evil רק מונע charmed ו-frightened. כן, אבל זה גם מונע פוזיישן וכאלה. כן, זה גם מונע פוזיישן. שור! יש בדוח יצור אחר, את יכולה לבדוק רגע? משהו רע או טוב או מוזר? איך? דסטיני, יש לך דיווין סנס או משהו כזה. כן. דסטיני כזה אקס-ריי. אני משתמש בדיווין סנס? כן, מסתכלת על שיר. תני לי גלגול אינסייט. שירי מפלצת. ותגלגלי יותר מחמש. זה היה יותר מחמש. או, נפלא, זה לא אומר לנו הרבה, אבל... כשאת מסתכלת, פותחת את העיניים ומסתכלת על שיר מבחינת ה-Divine Sense הזה, דבר ראשון... את שמה לב ש... שיר לא בדיוק desecrated, אבל נראה כאילו המושג לא חדש לה, מבחינת ה-complete vibe שלה. אבל את שמה לב שיש שם עוד משהו. כאילו, עוד משהו tacked on. אבל קשה לך להבין מה זה בדיוק, לאן זה הולך, ומה זה, ואיפה זה וכמה זה. אוקיי. Okay. יש משהו לא ברור שנקשר אליה, מתעלק עליה, אני לא כל כך יודעת להסביר. מה בנוגע... רגע, איך אתה בגירוש שדים? מה בנוגע לעכשיו, ואני כזה... מזיז את היד כזה ככה... ומטיל עליה protection from good and evil. The power of Moradin compels you. אני רוצה ששיר תגלגל Constitution save. עם האפקט של Destiny. Oh my god, זה אחד הדברים ששיר עוד סבירה בו. עם האפקט של Destiny אני מניח? כן. Constitution. Save. זה רק 24. כן. אז מכיר את הקטע הזה שאתה מנסה לנשום עד את כל מה שאתה יכול או לפהק עד הסוף ואתה פשוט לא מצליח להגיע למקסימום? אז ככה שיר הרגישה בשבוע האחרון ועכשיו פתאום אפשר? אני מסתכל בינתיים על דסטין כי היחידה שראית את הדבר הזה. Divine Sight מחזיק לכמה שניות, אז... זה ליטרלי ראונד אחד. אוקיי, אז רגע, אז אם את לא רוצה לבזבז עוד אחד, אפשר... כן, אז עכשיו את שמה לב שהדבר הזה באמת מגיע מאיזשהו כיוון בחוץ, זה כאילו את יכולה לראות מין... הילה של אפלה סביב שיר, משהו עדין כזה, כי בקרון היא מגיעה ממקום שכולו אפלה, אבל יש עוד משהו מהצד שכאילו, מין פרזיט קרפילי כזה, מנסה להתחבר, אבל עכשיו יש ממש סוג של divine outline סביבה שמונע את זה. אנטיווירוס. אז נראה לכם שעכשיו המכונה תעבוד? בואו נעשה שם כמה דקות. יש רק דרך אחת לגלות. כולם, הסיום פוזישן. שלוש, שתיים, אחת. והכל נהיה שחור. ואנחנו ניקח הפסקה קטנה. בזמן שאתה מכן את הלב. לא, יש לי את זה פחות או מוכן, אבל לא ציפיתי שתעשו את זה, תספיקו לעשות את זה היום. אבל אני אוהב יצירתיות. אני אלך רגע לשירותים, ואז אני אוודא שכל מה שיש לי מוכן.
אוקיי. אני שומע את התוכניות, יש לי אוזניות לחוטיות. אני מזכיר גם זה רק ארבעתכם. אין סם, אין שום דבר כזה. עוד משהו בתוכנית, שיר, אני צריך שמדי פעם את צריכה לעשות נזק, אבל את גם צריכה כאילו אוקיי, דבר חשוב הוא לשלוט בסיטואציה, לא לתת להם להקיף אותנו כמה שאפשר. אני מקווה שזה לא מוכר מדי להגיד, אבל אין לי בנישמנט מוכן. אני מנה, if we fuck this up this time, there is no turning back. לשיר יש בנישמנט. יופי, יש פה מישהו עם בידוי לחש שהוא שכח להכין במקרה מאוד קריטי? אני לא שכחתי להכין שום לחש. סורסרס. אני חושב שזה מצחיק שאמרת שלוודא שלא יקיפו אותנו, והתחשב באיך שבניתי את הדבר הזה. אוי, לא. לא נורא. אתם יודעים מה אומרים. אוקיי, שיר, אז אם... האויב שלי הוא אויב שלי. נכון. שיר, אם המצב ממש לא מסתדר, אז תתי לי עליי בנישמנט. אוקיי. טוב, מעולה. או תתי לי על דסטיני, לא, האמת. אני אתי לה הכי קרוב שפשוט ירים. על רגנה, הבחור הקרוב גם עובד. הבחור הקרוב... מה זאת אומרת, אני יכולה להתיר על עצמי, אולי זה יפעל גם. לא, את לא מהמישור הזה, זוכרת? לא, אני כן במישור הזה. את לא הגעת ממישור הצללים? לא, היא נולדה פה, אבל. אני נהייתי במישור הזה, אני פשוט עברתי לשם. אוקיי, אז... כי את מציגה את עצמך כאילו את נייטיב משם. לא, גדלתי שם, ו... בדי המישור נכנסתי לדם, אז... אוקיי. כן, אתה יודע, אחרי שאתה הולך ללמוד באוקספורד כמה שנים, you can't really shake that British accent. היי, מי. אוקיי, בסדר גמור, אז את יכולה להטיל גם על עצמך אם את רוצה. כן, אני יכולה, רק אסור על העברוס להטיל. נכון. אלא אם כן, יש לך כבר כתבת בספר את פליין שיפט? לא. אוקיי. אז אי אפשר להתיר לך, אוקיי. האמת היא, שאם נחכה עוד יום, היינו מחכים עוד יום, הייתי משאיר את הסימולקרום. ואז הייתי יכול לשלוח לו סנדינג. יש לי סנדינג. I can send to Sam. אני חושב שכמה אנשים יכולים להגיע לחלום, אני חושב שזה רק אנחנו, לא? לא, אבל לא, יכול לשלוח הודעה לסם, תרים את המתג. לא, השאלה, אבל כמה... כדי להתחבר לחלום של שיר, כל אחד שם את הכובע הזה על הראש, נכון? נכון. אז כמה כובעים אפשר לחבר למכונה הזאת? כמה יש בכלל? נראה לי שאירן סגר את זה בעצמה. לא, לא סגרתי, מה סגרתי? כמה יכולים להתחבר למכונה בזמנית? 8 כולל הטארגט. אז הנה יכולים לזכור כמה כהנים. לגמרי. טוב, בסדר, אנחנו נתמודד עם מה שהכנו, ועם זה ננצח. אם זה לא יפעל, נלך למקדש של טיר או משהו. תראי, האמת היא ששיר, באמת, אם נשים את זה על השולחן, הבעיה שלך מספיק מעצבנת אותי. מספיק מעצבנת, הבעיה שלך מספיק מעצבנת אותי, כדי שאני אבזבז קנסומובול. מעולה. לא מי שדובר את זה. אני מצביע כן. Do it. רגע, מה אתה רוצה? לפתוח גייט לסולאר? לא לפתוח גייט לסולאר, אלא להפוך את מישהו לרדיאנט משהו. אני לא יודע. מה רדיאנט? למישהו למשהו רדיאנט. סלסטיאלס. סלסטיאל רדיאנט כלשהו, כן. הצייר 12 או 13. יש לך טרו פולימורף ממשהו? יש לי מגילה של טרו פולימורף. ויש לי ארקנה פלוס 15, אז הסיכוי הוא 20% להיכשל, 80% להצליח להטיל את זה. Which is pretty good. Yeah, it is pretty good. אפילו, במיוחד אם רגנר יוכל להטיל לך לחש... כמו גיידנס לפני. או איננס אביליטי, למרות שאני לא חושב שהכנתי. לא, אגב, אין לך, אתה יודע, אנחנו... זה קונצנטריישן, אז זה בעיה קצת גיידנס או... לא, זה רק בשביל לראות אם אתה תצליח להטיל את זה. מה אמרת?
אם אתה מוכן, תגיד לנו ש... אני רק מסתור כמה דברים, just to... אבל אני כן אגיד את זה מראש, אני הולך לעשות את המהלך אולי לא פופולרי ולא ממש נהוג, של יחסית לסיים מוקדם, כי היו לי עוד כמה רעיונות איך לעשות את הדבר הזה יותר מגניב, ואני רוצה את הזמן ליישם אותם. אז בוא, אתה רוצה לעשות שנגיע עד לקרב ונחטוף? זהו, זה בדיוק שאני רוצה לעשות, כי אני חושב שאני עכשיו מוכן להראות לכם מה הולך. אוקיי. אוקיי, אז... אני יכול לחשוב על זה הרבה במהלך... בטח, תחשבו על מה שאתם רוצים. אז, let's go, do dreamscape. אוקיי. אוקיי. אין לי פה אמביאנס. יש לי פה אמביאנס. אוקיי, גאד. That was pretty sudden. כשאתם, הכל נהיה שחור ואז הכל מתבהר שוב. אתם נמצאים במקום מוזר. אתם נמצאים באיזושהי גומחה של כנראה איזשהו הר, אבל לא בדיוק הר, כי נראה שהקיר סלע שמקיף אתכם הוא סוג של איזה טיטן ענק מאבן או פסל של אחד, או מישהו חרט את זה, כי אתם רואים את הפרצוף, את השיער, כאילו הוא שוכן או שוכב על הפלטה הזאת, האצבעות שלו מחזיקות את הקצוות של האזור. מאחוריכם, איפה שנגמרת הרבה, יש פשוט קירות של אשן שחור, ומולכם עומד אותו יצור ענק. יש לי את התמונה שלו, מה שזיהיתם בתור נייט ווקר. ראינו רק את השם שלו ואת הסוג שלו. כן, למה אני לא חושב שלך לחשוף תמונה? כן, אז הוא עומד לגובה של כמעט 20 פיט, הוא יותר לנקי מאשר רחב, אבל לידו עומדים מה שנראה כמו שני ענקים, אבל הם סוג של חצי שקופים, כאילו הם עשויים מאוויר או עננים, אבל אתם יכולים לראות ברקים בתוך השערות האלו. מאחוריכם יש עוד שניים. סטורם ג'יינט. בואו נעשה זה גם כבר עכשיו. יש עוד שניים כאן. A lot of storm giants operation. הם נראים כמו storm giants, אבל אתם תכלס בחלום, מי יודע מה הם באמת. היצור הזה עומד עם הגב לאיזה עמוד, שיש עוד ארבעה שמקיפים אתכם. הם זוהרים ומפמפמים באנרגיה סגולה כהה מתרבלת. והוא פשוט מסתכל עליכם, נראה כאילו הענקים האלה פשוט עומדים שם עם כלי נשק מוכנים לעשות מה שלא יעשה, אבל חסרי הבעה, כאילו אין שם שום דבר בפנים, והוא מסתכל עליכם, די מצביע על שיר. עכשיו זה נגמר, בין אם תרצי או לא. אוקיי. או אנחנו נסיים לבינתיים. כן, אני אגיד את התגובה, שאני אזכור אותה גם פעם. אוקיי, אבל אני לא חושבת שהם אמיתיים. אז רק אם תרצי לדעת לתכנון, זה הולך להיות אפיק באטל, ואני הולך לשים פה כמה דברים כדי שיהיו מגניב, אז תחשבו על יותר מאשר סתם לעשות כמה שיותר נזק. אני אגיד לך, אתה אי פעם ראית מה סל היכולות של שיר? מה? מה יש בסל היכולות של שיר? לעשות הרבה נזק, טלפורטציה ושליטה מוחית. אוקיי. מאוד עוזר לעשות דברים מיוחדים. איך שכחתי למשפוך את ה-Oil of Sleeperness על שיר לפני תחילת הקרב כדי שלא תהיה לה פרידום אוף מובמנט עליה? אני מוכן לשקול אם אתם רוצים לעשות כמה הכנות, כי עשיתם את זה די מהר. אתם רוצים אולי, לחשוב על זה, או להגיד לי עכשיו? נופ, אני, I'm good, אבל אחרים אולי צריכים. מה אתם אומרים, שנשתמש בקונסיומבל הריראשון שלנו, שהוא לא שיקוי ריפוי מאפן? כן. שור. טוב, אז בוא נגיד ששיר השתמשה עליה ב-Oil of Sleeperness. אוקיי. אני גם משתמשת בשלי.
Use away! וואי! זה לא שמת האפקט של פרידום אוף מובמנט. או, יש לי האמת משהו שאני רוצה לעשות. לפני שהקרב מתחיל. ושכחתי. אני מטיל על עצמי... איפה? נכון! אתה תשכח! עד הפעם הבאה! גם נכון. או וואו. לא, כי אני חושב שאתם די יכולים לדעת שאתם הולכים להיכנס למשהו מסיבי. אלון, תדעת את הקונטינג'נסי, נכון? יש לו את הקונטינג'נסי, אם לא אתה פשוט ממשיך עד שה... לא, הוא פעל, זה למה הוא לא חידש. אוקיי, נכון. נכון. אני שם על עצמי טוקן שיזכיר לי death word. בוא נראה איזה טוקן. בגלל זה אני צריך יום מנוחה רגיל. בקונביניינט אפקט יש death word. וואלה. לא, אין death word? וואי, הייתי בטוח שהיה death word, אוקיי. אתה שיקרת לי. נכון, אני שקרן. אתה... טוב, אילם, רעיונות למפלצות. אני אתן לך, אני אשב, אני פתחתי, אני אשב על זה, אבל אין לי זמן לשבוע. יש לי זמן ביום ראשון, כי מתחיל הסמסטר ויש לי שלושה תרגולים משעה 4 עד 7 ביום ראשון, אז יש לי זמן. טוב, אני שם רגע צ'ארמד, לא נראה לי שזה... ישנה כל כך? או, לא, בוא נשים עליו משהו בלי אפקטים. כן, תשים עליו משהו בלי אפקטים. פשוט תשים עליו משהו ותכתוב... אולי אפשר לשים פשוט משהו... כמו אורה כזאת, אבל שהוא לא באמת אורה. אני לא חושב שמישהו יחשוב שיש לך ברקסקין. אוקיי. זה גם לא משפיע על ה-IC שלך. אוקיי. יופי. וזה גם כמו מגן, אז אפשר לזכור שזה נועד להגן. אוקיי, אז אלם יכול ללכת למפגש שלו המוקדם אם הוא רוצה. אני צריך לראות כמה סרטונים שהורדתי שאמורים לעשות מפצות יותר מגניבות, ולתכנן איזשהו קרב אפי. אז... וואו. בוא נראה, אולי שיר תפתור את פטרת הצד שלה של להיפטר מהבעיה הזו. אני גם אזכיר, ואולי שחר תרצה להזכיר לעצמך, אתה מחזיק קונצנטריישן על הדבר שמאפשר לה לעשות את זה? שמאפשר למי לעשות מה? זהו, אני אומר לך, אני במקרה הזה, אני לא רוצה להיות פאניק, אני רוצה שזה יהיה עשיר. כרגע, רגנר מחזיק קונצנטריישן על פרוטקשן פרום איבל אנד גוד, מה שמאפשר לכם בכלל להיכנס לפה. חשבתי שזה רק אפשר את הכניסה המקורית לגן, אחרי שאנחנו כאן, מי אמר שזה יוציא אותו מכאן? וזה 10 דקות. אז keep that in mind. כן, מקסימום תמיד דסטיני יכול גם להטיל את זה אם היא הכינה את זה. ערן, אז אני... אפשר לעשות איזה דאבל סטאקינג למקרה ומישהו יאבד ריכוז. לא, you can't double stack. ברגע שמישהו מטיל את זה מחדש, זה עוקף את הישן יותר. זה לא מבטל אותו, פשוט יש אפקט אחד, או רק אחד מהם פעיל, אבל שניהם יכולים לשמור ריכוז, אם אחד מאבד יש את השני. אוקיי, אז אתם רוצים ששני מטילי לחשים קדושים שלכם יהיו תקועים בקונצנטריישן? לא, אם היא רואה שמורים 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 שדסטיני או רגנר, דסטיני פחות מחזיקה לחשים לרוב, מה שאני אולי טועה, אבל... כן, עדיף שאם רגנר רוצה לתת את הביגן שלו, עדיף שדסטיני תשתמש. אבל... ערן, אני אשאל אותך את זה. עשינו את זה כדי להיכנס לכאן. עכשיו, ברמה עקרונית, למה שאם אין לה את זה, זה ישר יוציא אותה מכאן? גלגל ארקנה, זה מה שערן יגיד לך כנראה. זהו, אני כרגע מתלבט בין לא להרוס משהו שאני רוצה שתגלו בעצמכם, או האם זה משהו שאם אני לא אגיד לכם זה סתם יהיה מניאקי. כי אני לא יודע, כי אני לא תכננתי לשמור עכשיו את קונצנטריישן לזה לכל הקרב, כן? זה יהיה משעשע אם תאבד קונצנטריישן ואז צריך לחזור. אוקיי, אתם יודעים שלפני זה שיר לא הייתה מסוגלת לישון, והעובדה שהיא לא מסוגלת לישון דפק את הכניסה שלכם לחלום שלה. זה פשוט לא היה יכול להתקיים. אבל עכשיו סוג של חסמתם את הטפיל עם הלחש הזה, ואז הצלחתם להיכנס. כלומר, אם אנחנו נחזיר את זה, היא עוד פעם לא תוכל לחלום ואז אנחנו נצא. אז מה שאתה אומר... השאלה אם הוא מהיר אותה מחלום, או שהוא פשוט לא ייתן לה לישון עוד פעם. זה דברים. כן, זו שאלה רצינית. זה חלום של שיר, גם לשיר יש פה אפקטים מסוימים. דברים רעים עלולים לקרות. שיר היא קריזמה קאסטר, היא מטילה לחשים שרוצים שמשהו יקרה אז הוא קורה.
אה, ואם אתם רוצים לזכור עכשיו כדי שאני לא אשכח אחר כך, אתם יכולים להחליף תכונה פיזית שלכם בתכונה מנטלית שלכם. זאת אומרת, לתת את הערך המנטלי גם לתכונה הפיזית. אוקיי, אז אני אתן את זה לדקסטריטי שלי. שאלה, אני מגדיל את השאלה אם אני הופך את הסטרנגת' ל-18 במקום 7 או את הדקסטריטי ל-18 במקום 14? אני הופך את הדקסטריטי אני הופך את הסטרנגת' ל-18. אני אהפוך את הדקסטריטי ל-18 כי אין לי משהו אחר לעשות. כן, ואתם גם יודעים שמה ששיר יכולה לעשות פה לא באמת מוגדר, הוא מאוד מאוד מעורפל, ולכן אני משאיר את זה ליצירתיות של אילם. יש לה קצת יכולת לעקם פה את, את הנסיבות. היי, אז אולי היא יכולה לעקם את הטפיל שיש לה ולגרום לו למות? לא, אני לא חושב שהיא יכולה להשתלט עליו, היא יכולה להשתלט על מה שהוא עושה, היא יכולה להילחם במה שהוא עושה, וזה קשה. כן, אבל אני לא הכנתי קסם בשביל לעזור לה לעשות את זה. בסדר, אל תדאג, לא הכנת אינן סביליטי לקריזמה? לא נורא. בסדר, שיר כנראה תנסה דבר ראשון ל... לסבך את הענקים שנראים לא אמיתיים. אני למען האמת גם קצת חשבתי של, זאת אומרת, הדבר הזה כמעט הרג אתכם פעם קודמת ויצאתם באור שינכם, אז חשבתי שאולי תחכו כמה דרגות או תבואו יותר מוכנים על פול. אנחנו על פול! אנחנו על פול! כן, אתם על פול? רק שיר בחצי משאבים. כן, אבל אתם... ישנו לפני לא מזמן זמן. אבל אתם... נו. רגע. מוכנים לזה? שאלה טובה, אם אנחנו יכולים... כן, לשיר אמור להיות פה עוד שניים כאלה. תשמע, בגדול, רן, אם אתה מבטל אבל את הקונצנטריישן, זה פוגע לי ביכולת של הדמות בצורה די רצינית. אבל בגלל זה אנחנו יכולים להעביר את הקונצנטריישן ל... אז תעבירו את זה. אוקיי. או שתפיל את זה ואז נראה מה קורה. אני שוקל... אני שוקל תמיד להפיל את זה ולראות מה יקרה. אוקיי. כי אני מבחינתי, היינו צריכים להטיל את זה רק בשביל להיכנס לכאן. Well, you learn something new every day. כן, אנחנו נדע, אנחנו נחיה ונראה ותקווה נחיה. אבל אני אחליף את הסטטים אם ככה. תגידו, למה אתם לא לבושים בתחפושות? אתם לא הולכים לשום מקום עכשיו? לא. לא. ויתרתי על המסיבה. איזה מסיבה תכננת ללכת? בליין שכמוך. יש שלוש מסיבות השבוע. ויתרתי על נועה קירל בשביל תאריך. אוי ואבוי, אני לא מאמין. רגע, אבל יש לכם בעבודה אוכל טוב במסיבות? רגע, אלם, מה שינית באטריביוס? אלם, אתה מבין מה זה? הוויזדום היה על 10 והעליתי אותו ל-20, אבל אם אני הולכת להחזיק את הקונצנטריישן, אז אני אקח הון גבוה. אוקיי. קון גבוה יחד עם הזה שלך זה כן, עם האורה שלך וקון גבוה זה נפלא, רק חבל שלך פרופישנסי וקון סייב. למה? גם אם אין לה, היא מקבלת... הקון שלה יכול להיות 20 פלוס 5 זה פלוס 10. כן, תהיה לה פלוס 10, פלוס 10 זה נפלא. Now, that's tactical thinking. אני רק אומר לך משהו, זה הענקים. הענקים עושים מעט פגיעות מלא נזק, כמו זמיות שחקן. זה למה הם מאוד מסוכנים את דמויות שחקן, כי דמויות שחקן יש מעט חיים, הרבה נזק. הבעיה של הענקים יש גם הרבה חיים והרבה נזק. ויש שם הרבה מהם. ולרוב, כל עוד הם לא ענקי אש, יש להם גם ארמור, רק לענקי אש יש ארמור גבוה בדרך כלל. אז יש סיכוי שאין להם ארמור כזה גבוה, אלא אם כן, אבל אין לנו מושג מה ערן עשה לענקים, אז... ערן, מה עשית לענקים? אוקיי, אתה רוצה תשובה אמיתית? לא. אוקיי. הוא רוצה תשובה בדיחה, תביא לנו תשובה בדיחה, אירן. הרטבתי אותם. לא, אני מקווה שהוא לא ישתמש בה, שהוא לא שם את האורה של הפרוסט ג'יינט סקלטון. חבר'ה, הוא נתן להם אקדחים. לא, הוא נתן להם את הפרוסט ג'יינט סקלטון כנראה, אורה. יש להם אורה סביבם, זה מאוד מפחיד אם זה מה שהוא נתן להם. אם הוא נתן להם אורה אחרת, זה בסדר גמור. אז כזה. לילה טוב. לילה טוב לכולם, אנחנו נסיים גם את השידור, ביי.
ביי!